שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים. מוריי ורבותיי, אנחנו יכולים. אנחנו יכולים לחזור לגוש קטיף. אנחנו יכולים להקים את כפר דרום. אנחנו יכולים להקים מחדש את נצרים, את עצמונה. אנחנו יכולים לחזור הביתה, ואנחנו יכולים לעשות עוד דבר, לעודד הגירה. לעודד הגירה. לעודד הגירה. האמת היא שזה הפתרון הכי מוסרי, הכי נכון, לא בכפייה, אבל להגיד להם, אנחנו נותנים לכם את האפשרות, לכו מכאן לארצות אחרות, ארץ ישראל שלנו! ומכאן אני קורא לראש הממשלה בנימין נתניהו, שמגיע לו מזל טוב, היום יום ההולדת שלו. יום יום הולדת לבנימין. איזה שם יפה, בנימין. בנימין נתניהו, בחודשיים וחצי האחרונים שאנחנו בפורומים המצומצמים איתך, אפשר, וזה מוכיח שאפשר לעשות, אפשר לפעול, אפשר לטפל, אפשר לכסח, אפשר לנצח.